אז תתעלמי. אוקיי. תדברי איתי, אנחנו מדברות, נכון? את שואלת אותי? כן. מה זה אבן אור? זה לא מה זה, זה משהו הרבה יותר גדול מזה. זאת זקנה, מכובדה, שמאנית, עתיקה, עתיקה, עתיקה. מזמן שאנחנו אפילו לא יכולות להכיל. כל כך קדומה. והיא באה לפה כדי להביא ידע וחוכמה ואהבה והרמוניה. והיא ממלאת אותי ואת ליבי ואת נשמתי. והיא הרוח שנושבת מאחורי הכנפיים שלי כל הזמן. ומאפשרת לי לעוף ולנסות. אני לא אימצתי. יש בחור בשם דוב, שהוא מדיום, נכנס לטרנס, והוא מתקשר אותה. והיא התנדבה לבוא לפה, באמת כדי להביא הרמוניה, כי ראו שיש כל כך הרבה כאב על הפנים של אמא האדמה, והיא באה להביא בחזרה אהבה, ואני הולכת בדרך הזאת, ואני עושה את מה שהיא אומרת לי. כי זה מדבר אליי, זה בתוך הלב שלי. זה בתוך הלב שלי. וזה מה שאני רוצה לחפש. באהבה, בוודאי. בוודאי, תבכי, גם אני בוכה. כי זה... אין מילים, ספיצ'לס, ממש. כי המקום הזה באמת נוגע בלב של כל אחד מאיתנו. ובא להוציא את האהבה שם בפנים. זה מה שאני אעשה בתהליך כאן. לא, באמת. ראיתי כבר כמה תערוכות בימי חיי. אני עוסקת בעסקת נייר. אני מחבקת עצים. אני אוספת את הנכד שלי, זה שומר המפלצות בכניסה לבית. כן. יש לנו פרצוף שהוא צייר בגיר, ולא נכנסים יותר מפלצות. ופתאום זה מוכר, זה נורא מובן. תודה רבה. תודה. מתחבר. איפה את מלמדת? את עדיין מלמדת?